איפה אדוני? מעכו. ומה משך אותך לפה? איך הגעת לפה? משחק לעדה הנוצרית, שזה... אני יוצא אירופה. אני יוצא אירופה. כן. וגדלתי באווירה הזאת. גדלת. כן, גדלתי באווירה הזאת, וזה יפה. לראות אנשים שמחיים בחג שלהם. Okay. אבל איך ידעת שיש פה באווירה הזאת בפסוטה? אינטרנט. באינטרנט, דרך האינטרנט. ועכשיו באת כאילו היית אתמול גם. היינו בחיפה בחג החגים. כן. Okay. היינו פה, ראיתי באינטרנט השבוע שיש אירוע פה, אז באתי. ואיך מצא את האווירה שפה? מאוד מסודר, מאוד, מאוד יפה. מאוד יפה. מאוד יפה. השקעה גדולה עשיתם פה, עבודה יפה. תודה רבה, חג שמח. חג שמח לכם. גד מרקאי. מאיפה חבר? אני מנס ציונה, אני אדריכל נוף במקצוע. מנס ציונה, הכי רחוק שבעולם, לפסוטה. מה גרם שאתה תבוא לפה ביום כזה? יום שישי גם. אתם הזמנתם אותנו, נבלה. אתם הזמנתם אותנו. כן. היו פרסומים. היו פרסומים. היית אותנו המקומית שלנו. כן. הסתכלנו לבוא לראות איך אתם חגיגים את הקריסמס. כן, זה פעם ראשונה שאתה מבקר באירוע כזה? בכפר ערבי גם. ומה זה עושה לך? זה מאוד מרגש לדעת שאפשר לעשות את הדברים ביחד וליהנות מהחגים שלכם, כמו שאתם נהנים מהחגים שלנו. כן. ואיך אתה רואה את האווירה? האווירה מקסימה, אתה רואה את כל האנשים יוצאים החוצה, מרגישים את האווירת חג, הולכים ברחובות, כל אחד מברך אחד את השני, האורות, השמחה של האנשים, הריקודים ברחובות, טבעי ו... אתה באת מנס ציונה במיוחד לפה, נכון? ויש לך מילה להגיד לבחורים של פסוטה, בואו למארגנים. אני מזמין אתכם לבוא אלינו בפסח, ולבוא אלינו בראש השנה, ולבוא לפעילויות שלנו, כמו שמסתכלים. אירוע כזה מדבר אליך? וזה יקרב לבבות, יספק. יפה. יותר ממה שם, יהיה עוד יותר קרוב. תיהנו וחג שמח. תודה רבה לך. אני חבר של רפת, והגעתי לחגיגות הקריסמס, שמעתי עליהן. מירושלים זה כל כך רחוק, לבוא לפה ביום שישי, אז אני רוצה להגיד על זה שעתיים, אני קודם כל מתעניין. כן. ושמעתי שיש מסיבות יפות של קריסמס, אז באתי לראות, ואכן מצאתי אחלה אווירה, אנשים נחמדים מאוד בפסוטה, וראיתי כפר שמטופח ומטופל, ושמחתי להיות פה. ואתה מעניין כאילו לחזור עוד פעם? מה תגיד לאנשים בירושלים? אסני ניג'י, ניג'י כלר אלה. אהלו סהלה. ומה אתה עושה פה היום בקריסמס מרקט בפסוטה? אני לראות, אבל שיהיה חוויה. כן. זה באמת חוויה. חוויה. ילדים נהנים ועוד חברים נהנים. ואיך ידעת על זה? בחור בשם רים. כן. כן. צלצלנו ובחורה שהטריכה אותנו. כן. שהביאה אותנו לפה. ואיך מצאת את האווירה עכשיו? מאוד מאוד כיף. מאוד יפה. כן. פעם ראשונה שאתה רואה דבר כזה. מנה? כן. וזאת אשתך או? זאת? חברים. חברים. חילקתי לה. בערב, כן. כן.
חבר'ה? אנחנו כבר הפרטים. כבר הפרטים? ואנחנו באים לשכנים שלנו, לחגוג איתם. כן, ואיך ידעתם על המקום פה? קודם כל קראנו באוצרות הגליל. כן. באתר. כן. ואני הייתי פה גם אתמול, כי באתי עם חברה שעשתה סרט על סניה ואחותה. כן. ואיך את מוצאת את האווירה פה? מקסים, נהדר. מקסים, יפה. לפרסם ולהגיע ולהגיע. וגם אתמול היינו... ופעם ראשונה את מבקרת בדבר כזה או? כן, אני לא, במעילי הייתי אבל רק לראות את האור. כן, כן. ובאתי לראות את היופי והשמחה, שכנים שלנו, וחשוב מאוד שאנחנו נבוא אחד אל השני ונהנה ונאחל שנה טובה לכם. תהנו, תהנו. תודה רבה. חג שמח. תודה. ابعت لي جواب يا روحي والله ابعت